דברים שמניעים בני אדם לעשות דברים. אחד, זה כאב. כאב הוא מניע בן אדם לעשות משהו. והשני, זה הנאה. כאב והנאה הם מניעים בני אדם לעשות דברים. מה הכוונה? שבן אדם שיודע שאם הוא לא ילך מחר לעבודה, יהיה לו חוסר במשכורת, וברגע שאין לו מספיק כסף, אז לא יהיה לו מספיק אוכל בבית. זה יפגע בילדים, שלו בית וכן הלאה, זה נקרא כאב. יש דבר כזה שנקרא הנאה, זאת אומרת, הוא צריך לקום אחר בוקר לעבודה, למה? כי הוא נהנה מהעבודה. יש לו סיפוק, הוא פשוט מקבל מזה הנאה. אז כל בן אדם יכול לקחת שעושה משהו, או מבחינת כאב, או מבחינת הנאה ליהנות מזה, או בגלל שכואב לו אז הוא חייב לעשות את זה. כמובן הדרך הכי טובה זה בשביל ליהנות מתהליך החיים, שאתה רוצה לעשות משהו, תמצא את ההנאה בדבר. ברגע שאתה מוצא את ההנאה בדבר, זה פשוט כיף לך, אתה נהנה מזה, זה עושה לך חיים הרבה יותר טובים מאשר לחיות בכאב. כולנו יודעים מה זה לחיות בכאב, שאנחנו צריכים לעשות כל מיני דברים, בגלל שאם אנחנו לא נעשה את זה, אז יהיה לנו כאב מזה. אז תחליטו לחיות בטוב, זאת אומרת, למצוא את ההנאה בכל דבר ולא את הכאב. תודה רבה ויום טוב, אני מוישי לנצמן. In a world where nothing is certain.